שלום וברכה לכולם. השם השם, נעשה ונצליח. זכות הלימוד לרפואת סלי בת בובה. השם יתברך, ישלח לרפואה שלמה וחסד וברחמים. אמן ואמן. וכן מרב, בת יהודית, אין לה רפא נלה, אין לה רפא נלה. בתוך שאר כל חולי עמך בית ישראל, אמן כן ירצם. טוב, מוריי ורבותיי, אנחנו נפתח היום בכמה דברי הספד קצרים על פטירתו של האדם הגדול מגדולי מחזירי התשובה בדורנו, המעורר הגדול שבעוונותינו הרבים כי מפני הרעה נאסף הצדיק, ולפני כמה שעות נטמן בחלקת שומרי השבת בעיר בני ברק הגאון הצדיק רבי אריה שכטר, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו תגן עלינו אמן. הרב שכטר עליו השלום היה מבאי ביתו של מרן החזון איש, זכותו תגן עלינו אמן. היה מגיע לחזון איש מדי פעם בפעם במשך 10 שנים, נפשו קשורה בנפשו. תודה רבה. היה להם קשר מיוחד מאוד, ובאחד הפעמים, זה היה ממש סמוך לפטירתו של החזון איש, שבועיים לפני שהחזון איש נפטר, הרב אריה שכטר היה צעיר לימים, הוא ניסה מה שנקרא להגיע לבית של החזון איש, מגיע, דופק בדלת, אבל זה כבר היה ממש שבועיים לפני פטירתו, אין קול ואין עונה. כבר לא היה כוח לחזון איש לפתוח את הדלת. והוא דופק בדלת, אבל אין מי שיפתח. ואז הוא הלך ככה מאחורי הבית, היה שם חלון, והנה העיניים של החזון איש ראו את העיניים, נפגשו עם העיניים של הרב אריה שכטר, זכר צדיק לברכה. ואז אומר לו החזון איש, מי אתה? אתה אריה? אומר לו כן. אומר לו כן. ואז הוא אומר לו תטפס, היה שם גדר חיה. אמר לו תטפס. הרב שכטר עליו השלום מנסה לטפס, נופל לו הכובע, אחרי עוד פעם מנסה ועוד פעם נופל, גדר חיה, עד שבסוף הוא הצליח. אמר לו החזון איש, אתה יודע למה אמרתי לך לעשות את זה? שתדע שבחיים מטפסים ונופלים, מטפסים ונופלים, אסור להתייאש אף פעם. אמר הרב שכטר, זה היה בשבילי צוואה בלתי כתובה של החזון איש לכל אורך החיים שלי. גם אם אתה נופל, גם אם אתה מועד, גם אם אתה נשבר, החוכמה היא, אם נפלתי, קמתי. החוכמה היא לקום מתוך הנפילה, לא להיכנס לבוץ הייאוש ולהגיד, טוב, אין לי כוחות, די. בעבודת השם של האדם צריך לדעת, יש תקופות בחיים. בספר יחל ישראל הוא ממשיל את התקופות, את מעגל החיים של האדם, לתפילות שאנחנו מתפללים בכל יום. והוא אומר כך, אברהם אבינו, כידוע, תיקן תפילת שחרית, יצחק תפילת מנחה, ויעקב תפילת ערבית. אברהם אבינו, האות השנייה זה בית, בוקר. הוא תיקן תפילת שחרית. מה זה שחרית? בבוקר. בוקר מרמז על האור של האדם, על התקופות היפות של האדם, על הזמנים בחיים של האדם שאירו לו פנים, שהכל הלך לו פחות או יותר חלק, על הזמנים היפים. אברהם אבינו, כולם היו מצד אחד והוא מצד השני. אברהם העברי, כולם מעבר אחד והוא מעבר השני. אברהם אבינו פרסם את אלוהות השם יתברך בעולם, פרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא בכל מקום, נלחם נגד הפסילים, נגד עבודת האלילים, נלחם נגד כל כפירה שיש בעולם. זה היה תקופה מיוחדת שהוא גם יחזיר בתשובה, ואת הנפש אשר עשו בחרן. אברהם אבינו מגייר את האנשים, שרה אימנו את האנשים, הקים מפעלי תשובה בעולם. מה יותר אור יש מזה? אור התשובה. זה תקופה של שחרית. אברהם אבינו מתקן שחרית,
זה התקופה היפה הזוהרת בחיי האדם. יצחק אבינו זה צהריים, צדיק צהריים, תפילת מנחה. תפילת מנחה זה לא בוקר ולא ערב, זה באמצע. זה התקופה, מה שנקרא, הסטטית של האדם. לא עליות, לא ירידות. יצחק כבר נולד לחממה רוחנית שאברהם אבינו, אבא גדול, אמא גדולה, שרה אמנו, הוא כבר נולד לתוך חממה רוחנית של עובדי השם, של מקדשי שם שמיים ברבים. הוא עצמו, יצחק, נעזר בגבורה, התקדש אחרי העקדה. זה כבר היה תקופה, מה שנקרא, פחות או יותר זורם בצורה מסודרת, בצורה תקינה בחיים. זה תקופת הצהריים. אבל יעקב אבינו עליו השלום, זה ערב. עין, ערב. ערב זה חושך. תפילת ערבית. זה כבר זמן של חשכות. זמן שאדם מרגיש שלא כל כך הולך לו. יש לו קשיים, יש לו ניסיונות בעבודת השם. יש לו דברים שלא מסתדרים לו. פתאום הוא רואה שכבר מה שנקרא, ואתה עייף, עייפות, עייפות. יעקב אבינו זה סמל הניסיונות בעולם. רדף אותו לבן. למה נקרא שמו לבן? אז יש כאלה מה אומרים? לבן, כי הוא היה משקר שקרים, יש שקר לבן, שקר שחור, טוב, זה סיפורים. אבל לבן הארמי, למה נקרא שמו לבן? לבן, אומר המדרש, היה מלבין פני אורחיו ברבים. למה? היה מכניס, כביכול, במרכאות, מכניס אורחים. היה רואה מישהו ברחוב, אומר לו, כבודו רוצה לבוא לאכול, יש לי פה מסעדה בחינם, גמח, בחינם. או, בחינם, חבוד, כנס. מה אפשר לאכול? אומר לו, אכול כפי יכולתך. מה, בחינם? בחינם. מזמין, פרגיות, שווארמה, שישליק, חומוס, חומוס פול, פול חומוס, מה שאתה רוצה. מזמין, מזמין, מזמין. בא אליו לבן, אומר לו, 340 שקל. משהו. אמרת לי, חינם. אמרת, אכול כפי יכולתך. מה בחינם? צועק עליו, מלבין אותו ברבים. תתבייש לך, אתה גונב אותי, אתה לא משלם לי על הסעודה. בוא נעד, לפני דקה אמרת לי, חינם. לכן נקרא שמו לבן. השם של האדם מורה על המהות שלו. למה נקרא שמו נמרוד? מורד באלוקיו. למה נקרא שמו לבן? שמלבין פני אורחיו ברבים. אוי לו לאדם שכך קוראים לו על שם הדבר הפחות הזה שמלבין פני אורחיו ברבים. אז לבן הארמי רדף את יעקב, רימה אותו, שיקר אותו שקרים גסים. על ימין ועל שמאל. רדף אותו עשיו. יעקב אבינו סבל בחיים שלו. רבותיי, אבל סבל, המילה סבל, יש בה כמה מוטיבים. סבלנות, יש בה את האותיות סבל. אבל גם סבלנות זה מלשון סבלונות. סבלונות בארמית זה מתנות. כשאדם ממתין לקופת חולים עכשיו הרבה זמן, ממתין הרבה זמן. אומר לנו, מה? כבר אני 20 דקות. אומרת לו המזכירה, זה ייקח לפחות במקרה הטוב 40 דקות. מה הוא אומר? אבל בסוף הוא ממתין, נכון? עובר 40 דקות, אומר לנו, עבר 40 דקות. אומרת, זה ייקח לפחות עוד 10 דקות, רבע שעה. צריך סבלנות, נכון? בכלל, ישראלי שממתין בקופת חולים כל כך הרבה זמן, והוא לא מתעצבן, זה נס. נס גדול, נס חנוכה. נכון? סבלנות! סבלנות, יש בה את האותיות סבל. אבל מי שממתין, יש לו גם סבלונות, מתנות. למה? אדם שממתין בסוף רואה שיש סייעתא דשמיא. סייעתא דשמיא, הגמרא אומרת על אותו המורה, שראה אישה הולכת בבגד אדום, שהוא היה חסר צניעות. הלך, קרא אותו. באמצע הרחוב, קרא את הבגד. בסוף התברר שהיא בכלל לא יהודיה, היא גויה. או, אמרו לו, תשלם 400 זוז היה שווה. אומרת הגמרא, מתון, מתון. מתון זה מתינות. שווה 400 זוז. אדם צריך לדעת שהמתינות שווה 400 זוז. לפעמים בן אדם פזיז, אומרת הגמרא בברכות, לא תרתח ולא תחטא. אל תתעצבן ואל תתרתח בקלות על כל דבר ולא תחטא. כי האדם שהוא רותח, אז הוא מדבר לא כהוגן, הוא מוציא מילים לא כהוגן. אומרים בעלי המוסר,
קודם שאתה מוציא מילים מהפה, אתה בעלים על המילים שלך, אתה תחליט מה לומר ומה לא לומר. אחרי שכבר אמרת מילים, גמרנו, הם בעלים עליך. אדם שאמר לאשתו, איזה משפט? אמר לה משפט לא במקום ופגע בה, היא אומרת לו, תקשיב טוב, לפני 62 שנה, ושלושה חודשים, וארבעה חלקים, ומאית השנייה, היא אומרת לו, כמו הכרזת ראש חודש, היא זוכרת. הוא אומר, ריבונו של עולם, את לא זוכרת את הרשימת קניות? את זה את זוכרת? לפני 62 שנה וכמה חודשים, איך את זוכרת? כשאתה אומר מילים לשני, והמילים פוגעות, זה צורב בנפש האדם, בלב האדם, אדם לא שוכח את זה. יש משפט, רבותיי, חזק מאוד. אומר המשפט כך, מילים לא עולות כסף. אבל מה שמילים יכולות להרוס, שום כסף בעולם לא יכול לתקן. אחרי שהאדם כבר הוציא את המילים ופגע, כי באפם הרגו איש. לפעמים אתה שואל מישהו, תגיד לי, אתה מכיר את דודו? אז הוא אומר לך, הוא לא אומר כלום, רק עושה לכם אף ככה. אתה כבר מבין. ואחר כך הוא עוד אומר לעצמו, תראה, לא אמרתי כלום? לא אמרתי כלום? מה לא אמרת כלום? הפנים שלך הביעו שמדובר בבן אדם מפוקפק. כי באפם הרגו איש, רבותיי. אנחנו באבונותינו הרבים נמצאים בתקופה האחרונה עם המון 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 לצערנו הרב מצבים מאוד מאוד קשים. רק בחודש האחרון, מפרשת חיי שרה, מוצאי שבת קודש, אני נכנס לבית שיבדל לחיים טובים וארוכים, עם הבן שלי אחרי לימוד, נכנסים לבית, ואשתי אומרת לי, יש טלפון, כבר טלפון, רק יצא שבת. מה השאלה? הלכות אבלות. או, מה קרה? אברך יקר מאוד בקריית צנז בנתניה, אברך ספרדי, גר בקריית צנז בנתניה, אני מכיר אותו. אשתו בריאה, הלכה לישון, פרשת חיי שרה עכשיו, הלכה לישון, לא קמה בבוקר, חמישה יתומים. לאחר מכן רבותיי, באותה שבת, באותה עיר בנתניה, אני מכיר את המשפחה. אני גדלתי בנתניה באותו אזור, באותה שכונה. שני ילדים זקים ותאורים. ערב שבת קודש, פרשת חיי שרה, שריפה שם בבית. השם ירחם ויציל. לאחר מכן, אסונות. האם מהרכבת הקלה, גברת מהרכבת הקלה, בר מינן. לאחר מכן, יהודי יקר מאוד. נעים הליכות, הציל המידות. ההורים שלו מתגוררים אצלנו בעיר. אברך צעיר, בן 29. עכשיו קמו משבעה לפני יומיים. חש לו בטוב, התמוטט, נפתח שתי יתומות. רבותיי, בשביל מי הרעה הזו? והיום, בעוונותינו הרבים, כמו שפתחתי, כי מפני הרעה נאסף הצדיק. הגאון הרב שכטר, זכר צדיק וקדוש לברכה. רבותיי, החוכמה היא החובה להתעורר. התעוררות זה לא רק להגיד אוי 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 אוי, זה חשוב. זה מראה על נפש יהודי שכואב לה, רחמנים בני רחמנים. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה קצת התקדמות. אשריכם שאתם באים לשיעורי תורה, רבותיי, אדם לא יודע מה עושה שיעור תורה אצל האדם. אדם חושב, תשמע, אני אשמע שיעור תורה בטאפ, בדיסק, זה לא דומה. כשאדם תורח, עוזב את ענייני העולם שלו, ובא לפה, זה נקרא כמו עקדת יצחק. אדם לפעמים עסוק במשהו, תרות במשהו, קודם כל, שעה תורה, זהו. עכשיו אני לומד תורה. אין שיעור תורה שאדם יגיע וזה לא יפעל בו, בין אם הוא ירגיש, בין אם הוא לא מרגיש. תבדקו ותראו. מי שהולך בקביעות לשיעורי תורה, זה משנה לו את החשיבה, זה משנה לו את ההסתכלות, זה משנה לו את הידע ההלכתי. אין שיעור תורה שלא חודר בנפש האדם. אין למעלה מלימוד תורה ותלמוד תורה
כנגד כולם. אני רוצה לומר לכם חידוש בעניין הזה של כוח לימוד התורה. התורה אומרת, ויקחו לי תרומה. אומר המדרש, עדה הוא דכתיב, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. לכאורה זה מדרש פליאה. מה הקשר בין ויקחו לי תרומה לבין הפסוק, כי לקח טוב נתתי לכם? מה הקשר בין שני הדברים? ראיתי פעם באחד הספרים דבר נפלא. יעקב אבינו ועשיו היו אחים. זה קיבל, עשיו קיבל את העולם הזה, את החומריות, את הגשמיות. יעקב אבינו קיבל את החלק הרוחני, את העולם הבא. יעקב היה יסוד לימוד התורה בתמימות. זה יעקב אבינו עליו השלום. כשאדם אומר בתפילת 18, על פי דין, חייב לכוון בברכת אבות. אלוקי אברהם, שהוא יסוד החסד. אלוקי יצחק, יסוד הגבורה. ואלוהי יעקב, שהוא יסוד לימוד התורה בתמימות. זה יעקב אבינו עליו השלום. יעקב אבינו קיבל את הרוחניות, התורה. עכשיו רבותיי, תקשיבו טוב, רבי אפרים, תשמע דבר נפלא. היה ויכוח בין יעקב לעשיו. מה היה ויכוח? אומר עשיו ליעקב, תגיד לי, מה כתוב אצלכם? ויקחו לי תרומה, אה? ביקשתם מה? כסף. לבניית המשכן. כסף מה זה? גשמי או רוחני? גשמי. איך אתם לוקחים לי את הכסף? זה שלי. הרי הגשמיות שייכת לי לעשיו, נכון? איך אתם משתמשים בדבר הגשמי ששייך לי? גזל. וואי וואי וואי. טענה גדולה. עשיו טוען טענת גזל כנגד יעקב. איך אתם משתמשים בכסף שהוא דבר גשמי לבניית המשכן? סיכום זה סיכום. אמרת לי, עולם הזה לי, עולם הבא לך, קח את העולם הבא. שאלה גדולה מאוד. שאלה גדולה. אבל אפשר להגיד על הכל, אתה גר בדירה, אתה אוכל את השוטה, הכל אתה לוקח את השוטה. גם השאלה שלך שאלה גדולה. כל השאלות שאלות גדולות, צריך תשובה אבל. צריך תשובה, צריך תשובה. מקדשים את זה. או. אני חושב, המחשבות שלך, תדע לך, תמיד טובות, תמיד ישרות, ותמיד יהיה לך בעזרת השם יתברך, שפע ברכה והצלחה. עכשיו בוא תשמע מה אני הקטן אומר, לא בשמי, זה ראיתי בספרים לפני הרבה שנים. תשמע דבר נפלא. אני אומר לכם רבותיי, אם עכשיו אתם לא תתענגו על מה שאני אומר, זה בעיה בי. בעיה בי, תדעו לכם. או שאני לא מסביר ברור, או שאני לא מספיק מעניין, אחד משתיהם. אז אין לך שום בעיה, יש לך קול נעים. השם ישמע. בן אדם יפה. בשמחת בניך בעזרת השם. אורך ימים ושנות חיים. אז רבותיי, בוא אני אגיד לכם. הגמרא אומרת במסכת בבא מציעא. עכשיו בוא נלמד הלכה, ועל פי זה נבין את השאלה ששאלתי. זה קשור לדיני השבת אבדה. התורה אומרת, אדם מצא מציאה, נכון? אשר תאבד ממנו ומצאתה, אשב תשיבם לאחיך. יש מצוות עשה מהתורה, להשיב אבדה לבעליה. מצאת ארנק, מצאת ספר, מצאת חפץ, אתה מצווה להשיב אותו לבעליו. אומרת הגמרא, השם ירחם ויציל, מה הדין? היה אריה. או ברדלס, המציל, מכירים את הסוגיה הזאת? המציל מן הארי, ומן הדוב, ומן הברדלס, הרי אלו שלו. עוד דבר אומרת הגמרא, אדם שיפליג בספינה, יפליג בים כנרת, חיפש את הבאר של מרים. עוד לא מצא אותה, חיפש את הבאר של מרים, מחפש, בא לחפש את הבאר של מרים, לא עלינו ולא עליכם, נפל לו ארנק עם אלפי דולרים. עכשיו בא איזה צוללן גדול, האמת שדולרים אולי כבר הלכו לאיבוד במים, אבל היה לו שם יעלום, יעלום יקר מאוד. הגיע הצוללן, הצליח להביא את היעלום. הרי אלו שלו, זה שייך לצוללן. למה? כי אתה ודאי התייאשת. אומרת הגמרא, ואף על פי שהוא צועק, אני לא מתייאש, רחמנא שריעא. התורה התירה את זה. למה? ירדה התורה לסוף דעתו של אדם, שיש מצבים בחיי האדם
שהוא בוודאי מתייאש. אפילו שהוא צועק אני לא מתייאש. תגיד לי, מה אתה רציני? בא, לא עלינו ולא עליכם, בא אריה, דוב, ברדלס, הדוב מחזיק לך את הארנק, עושה לך סיסו ושמחו בשמחה. נו, מה אתה יכול עכשיו להציל? בא איזה צייד גדול, ירה בדוב, בלעדי הצייד לא היית מקבל את זה. מה הדין? הרי אלו שלו, זה שייך למי שהצליח לתפוס את המציאה. זאת אומרת, יש מצבים שאין ברירה, בן אדם מתייאש, גם אם הוא צועק הפוך, הוא מתייאש. אתם יודעים, אני למד אתכם משהו. אתם תלמידי חכמים, רבותיי, אני לא מתכוון סתם להגיד לכם. מי שיושב כאן ולומד בקביעות, בא לפה לשיעורי תורה, הוא תלמיד חכם. אני אגיד לכם חידוש שאומרים בעולם הישיבות. הוא אמר אותו הגאון רבי חיים מבריסק עליו השלום. רבי אברהם, רבי אפרים, תראה, מה מלמדים אותם פה? חידושי רב חיים מבריסק. זה ישיבת חזון עובדיה. עולם הישיבות. דיברנו עכשיו על דיני השבת אבדה. אומר רב חיים מבריסק, מה הפשט בגמרא הזאת שלמדנו עכשיו, המציל מן הארי ומן הדוב הרי אלו שלו? אז מה הסברנו פשט גמרא? הרי אלו שלו, אתה מתייאש. אפילו שאתה צועק, אין דבר כזה, אתה מתייאש. אומר רב חיים מבריסק, דבר למדני. אומר, דע לך, דע לך, ברגע שאתה, המציאה הלכה לאיבוד בצורה כזאת, בצורה טרגית, בלב ים, כביכול, כביכול, המציאה אומרת לבעלים, אתה לא יכול להיות בעלים עליי במצב כזה. איזה בעלים זה? יותר מזה אני אגיד לכם, יסוד יותר גדול. הגמרא במסכת בבא קמא, דף י"ז עמוד ב', פרק כיצד הרגל, אומרת הגמרא, הזורק כלי מראש הגג, אדם עמד בגג, זרק כלי, הוא בא אחר ושברו, בן אדם בקומה השנייה, ראה שזה נופל, פאק, מי חייב, שואלת הגמרא, האם הזורק או השובר? אומרת הגמרא, הזורק חייב. למה? איזה תלמידי חכמים, איזה תלמידי חכמים. תתחיל לשלם להם דתות, תתחיל לשלם להם דתות את כל האברכים פה. אומרת הגמרא, הזורק חייב. למה? מנה תבירה תבר. שברת כלי שבור. מה הפשט שברת כלי שבור? אומר תוספות במקום. אומר תוספות במקום. מה הדין? מקרה דומה. שימו לב, זה כבר צריך לשים לב עכשיו. מקרה דומה. זה נקרא עכשיו עמל התורה. אנחנו מנסים להבין דברים דקים בלימוד. מה הדבר הדומה? מקרה דומה. זה הכלי. הנה. זה הכלי. מקודם דיברנו שהוא זרק את הכלי מראש הגג. אומר תוספות מקרה אחר. מה הדין? אדם שזרק אבן על כלי. עכשיו זרקתי אבן על הכלי. דקה לפני שזה הגיע לכלי. דקה לפני שזה הגיע לכלי, שבר. מי חייב? פה אומר תוספות. מי עכשיו חייב? לא, זה ששבר. השובר. למה חייב? בוא נראה. אומר העילוי ממייצ'יט. שמעתם פעם את זה? שמעתם? חידושי העילוי ממייצ'יט. רבי אברהם, דל לך, אני לא תכננתי להגיד את זה. אני רואה שהם בלי עין לרע. שופע, ראש שופע. רבותיי, זה חידושים שלא שמעתם ימיכם, בסימן ממחת, חידושי העילוי ממית, שתגיד לבן שלך בישיבה, היום למדתם את זה, תבחן אותו, מי יודע את זה. סימן ממחת, אומר מה ההבדל בין שני המקרים, מה ההבדל בין שני המקרים, הוא אומר ככה, הוא אומר, מה זה נקרא בעלות? אני בעלים על הרכב, אני בעלים על הבניין, מה זה בעלות? במה נמדדת בעלות? בעלות נמדדת בהשתמשות. אם אני יכול להשתמש, סימן שאני בעלים. אבל אם אני אומר, תשמע, יש לי בניין באוסטריה. אוקיי, בוא תראה לי. לא, אבל אני לא יכול לגוע בו. למה? יש שם שומרים, לא נותנים לי להיכנס, הם לא מוכנים. איזה בעלים אתה? זה משחק. בעלות נמדדת בהשתמשות. כשזרקתי כלי מראש הגג, הכלי הזה אי אפשר להשתמש בו, הלך. אז מה זה משנה אם הוא כבר נשבר או בדרך להישבר? לכן הזורק חייב. כאן... עדיין יש סיכוי להשתמש שימוש קטן. פעם שאלתי את אחד מרבותיי, הגאון הגדול הרב אלחנן פרץ בישיבה, על זה שאלתי אותו, אמרתי לו רבה, או אני שאלתי אותו, ששאלו אותו בשיעור, אני כבר לא זוכר, אמרנו לו, כבוד הרב, איך אפשר להשתמש, אם עוד שנייה זה האבן תפגע?
הוא אומר, אתה יכול לקחת כף חמין, כף צ'ונט, זה ביידיש אומרים חמין, צ'ונט. בשנייה, היית יכול ליהנות מזה הנאה קטנה. לכן, כל זמן שאתה יכול להשתמש בדבר, אתה בעלים. עכשיו רבותיי, למה הבאתי לכם את כל האריכות הזאת? שלא תשכחו. היינו בשאלה, נכון? היינו בשאלה הגדולה שהעשיו שואל את יעקב, איך אתה לוקח תרומה למשכן? תרומה זה גשמי. והעולם הזה שייך לעשיו, שייך לי. לא שייך ליעקב. אתה העולם הבא. אז מה אמרנו? סיכום כל מה שאמרתי עד עכשיו באריכות, סיכום קצר. יש דברים מסוימים בחיים שהרי אלו שלו. למה? אם אני מציל את זה, זה שלי. אם לא היה סיכוי שאתה תצליח להציל, זה שייך לי. עכשיו רבותיי, תשימו לב לחידוש. אתה פה. שימו לב לחידוש. שימו לב לחידוש. אומר יעקב לעשיו, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. אומר יעקב לעשיו, אומר לו, תגיד לי, יש לי שאלה אליך. יש לי שאלה. תורה, עבודה, זה תפילה, נכון? אתם עשיו, יש לכם תפילה? נגיד שיש לכם, נגיד יש לנו, בסדר, קח תפילה, נגיד. אומר לו, גמילות חסדים, יש לכם? אומר לו, עושה בטח, יש לנו גמח, גמח חסדי עשיו. אומר לו, טוב. תורה, יש לכם תורה? זאת אומרת, יוצא שאני יעקב מעמיד את העולם, נכון? בלי העמוד של התורה, העולם קורס. אז אני מציל את כל העולם מן הארי ומן הדוב ומן הברדלס, מתאו ובואו, הרי אלו שלו. אז גם הכסף שייך לי, זה הכוונה. ויקחו לי תרומה, שאלנו איך אתה משתמש בכסף לא שלך, מה התשובה? הדאו דכתיב, כי לקח טוב, תורתי, התורה היא גורמת לעולם לא להיחרב, אז ממילא גם הגשמיות שייכת לי. איזה יופי רבותיי, איזה יופי. כזה דבר רבותיי, צריכים לשיר. טוב לי, טוב לי, תורת פיך, מאלפי זהב. מה זהו, רק זה מה ש... אתה חזק. טוב לי, טוב לי, מאלפי זהב. כמה רבותיי התורה מתוקה, תראו. למדנו עכשיו פשט גמרא רבותיי, פשט בגמרא. תראו כמה תילי תילים של הלכות. טוב, עד כאן הקדמה בענייני מוסר. עכשיו ניגש להלכה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אנחנו נמצאים בעזרת השם יתברך, סמוך ונראה לחג החנוכה, שיבוא עלינו לטובה ולברכה, אמן. אני רוצה ברשותכם לומר לכם, לפי מידת הזמן בלי נדר, כמה עניינים השייכים להלכות, השייכות לענייני שמן זית וסופגניה. סופגניה. אתם יודעים מה? נתחיל עם סופגניה. עכשיו יש כיבוד, נתחיל עם הסופגניה. סופגניה, אומרים בדרך רמז, זה ככה יפה כזה, דרך רמז. היוונים רצו לבטל מעם ישראל כמה מצוות, שבת, חודש ומילה. זה מרומז בסופגניה. למה? יש לנו את האבקת סוכר. האבקת סוכר זה החודש, זה כמו הלבנה. מזכיר לנו את הלבנה. הריבה האדומה מזכירה דם מילה. והעגול, שזה העגול, הסופגניה העגולה, שבת קודש, הרי זה עגול. למה? מגיע יום השביעי, אין יום השמיני. שביעי ועוד פעם חוזר, יום ראשון, יום שני, אין דבר עגול. אז בסופגניה הזאת מרומז כל אותם דברים שרצו היוונים לאבד מעם ישראל. עוד דבר אני אומר לכם, ידוע שמנהג אכילת הסופגניות או הספינג, לא משנה מה, זה זכר לברכת השם בשמן, הנס של של פח השמן. מי מביא את זה? רבנו מימון, אביו של הרמב״ם, בקובץ שריד ופליט, הרב עובדיה עליו השלום מביא את זה בחזון עובדיה, שיש מנהג ישראל לאכול. יש כמה הלכות שנאמרו בסופגניה. אני רוצה לומר לכם כמה דברים. דבר ראשון, צריכים לדעת שסופגניה בשבת, סופגניה עם ריבה, יש בה בעיה בזמננו לחמם אותה על הפלטה, ואני אסביר למה. מרן כתב בסימן שין י"ח בדיני בישול בשבת, קיימלן, בואו רבותיי, אני יודע שאתם כבר בקיאים, אז תנו לי אני, ש...
שאני לראות אם אני זוכר, ואני לא זוכר. קיימלן בהלכה, אין בישול אחר בישול ביבש, אבל יש בישול אחר בישול בלח. ואף על פי שהרמב״ם עליו השלום דעתו שאין בישול אחר בישול גם בלח, אבל העיקר הלכה למעשה דעת מרן השולחן ערוך, שאם אני לוקח שניצל שהוא כבר כמובן כבר מתוגן, מבושל, לא משנה, כבר מבעוד מועד מותר לחמם אותו כי הוא דבר יבש, אבל דבר לך, אדם לוקח מרק קר מהמקרר, לא יכול לשים אותו על הפלטה בשבת. למה? יש בישול אחר בישול בדבר לך. לפי זה בא מרן רבנו עובדיה יוסף זכותו תגן עלינו אמן בספר חזון עובדיה חנוכה, וכך גם הביא בשם הגאון רב שלמה זלמן אוירבך עליו השלום, מה הדין אדם שרוצה לחמם בשבת סופגניה על גבי פלטה, האם הדבר מותר או אסור? כתבו שני גדולי ישראל, הדבר מותר. למה? אף על פי שהריבה יש מקום לדון אולי זה דבר לך, אבל מכיוון שהדבר לך הזה הוא מועט, ואם יש רק מיעוט רוטב לדעת הרב עובדיה ועוד פוסקים זה יותר קל, זה מותר, אז ממילא, וזה גם מעט, כיוון שזה מעט, זה נידון כחלק היבש. כיוון שזה נידון כחלק היבש, הדבר יהיה מותר. זה מצד בישול הריבה בשבת. אבל בשנים האחרונות מתברר לנו נתון מאוד מעניין ברוב הקונדטוריות והמאפיות בישראל. מתברר לנו שהקונדטוריות חסים על הכסף של הריבה, ריבה עולה כסף, ומה הם עושים? מדללים אותה במים מהברז, רבותיי, מי ברז, לא מהמים של בערה של מרים, מהברז. ומכיוון שזה מים מהברז, לכן תשימו לב גם שיכול להיות לפעמים או שינוי בצבע. מה ההבדל? אתה קונה את זה הצבע ככה, אתה קונה, הם קונים את זה הצבע, שינוי בקיצור, מדללים את זה. מכיוון שמדללים את זה, הגענו לדיון הלכתי. המים שנמצאים בריבה מעולם לא התבשלו. כל מה שמרן הרב עובדיה מביא בשם רבנו ירוחם, יש על זה גרסאות בטור. מה שהוא מביא שיש מיעוט רוטב שזה מותר, רובו יבש ומיעוט רוטב יהיה מותר לדעתו, זה עד כמה שזה התבשל כבר פעם אחת, מערב שבת. אבל אם המים מהברז מעולם לא התבשלו, והמים האלה נמצאים בתוך הריבה שיש בסופגניה, אז אם כן, יש כאן איסור בישול בשבת. לפי זה, מי שירצה לשים סופגניה על פלטה בשבת, הדבר יהיה בעייתי. לכן ההלכה למעשה, היום בזמננו, שמצוי שמדללים את הריבה במים, יהיה אסור להניח את הריבה על גבי פלטה בשבת. לפני קצת יותר משנה בתקופה הזו, העברתי את הנתונים האלו, כמדומני על ידי ידידי הרב יעקב סיני לבן משפחתו הגאון רבי אברהם יוסף. הוא בהתחלה סבר אחרת שאולי זה יהיה מותר מכל מיני סיבות, העברתי לו את הנתונים והעברתי לו גם את ההסבר ההלכתי. הרב שמע את הדברים וקיבל את הדברים ואמר גם לפרסם בשמו שהוא חזר בו, הגאון רבי אברהם יוסף חזר בו, ודעתו שגם כן יהיה בעיה לשים את הסופגניה על הפלטה בשבת. ואם תרצו לברר את זה יותר לעומק, אני לא יכול להגיד לכם שאני יכול להתחייב על זה, אבל מי שיש לו ככה זמן יכול לקחת מים, לשים בהם צבע מאכל, ואז להזריק את זה לריבה. מה הרעיון? לראות האם כשמזריקים את המים לריבה יש מים. כי יש כאלה רצו לומר, מתעדי המים. ברגע שאני שם את המים עם צבע מאכל, אני יכול לזהות אותם בקלות. כאשר המים שקופים, אני לא יכול לזהות אותם. הם בתוך הריבה. לצבוע בירוק, איזה צבע שאתה רוצה. ואז אתה יכול לזהות שעדיין יש מים שלא התבשלו. אם זה מים שלא התבשלו, יש בזה בעיה בישול. זה בנוגע לדיני סופגניה בשבת. כן. כן.
אז אם הריבה הזאת מבושלת, תראה, בדרך גם צריך לראות אם זה מבושל, אם הריבה מבושלת, אז אתה חוזר למה שמרן הרב עובדיה כתב וחזון עובדיה, שאם זה מיעוט, תראה, אני מאמין שאתה לא שם הרבה ריבה, שמים מעט ביחס לסופגניה, אז אתה חוזר לדין של מיעוטו רוטב. בסדר? אני מדבר על התעשייתי שאני ואתה לא יכולים לשלוט על זה. עכשיו, אם בבית שלך, או לא משנה, ברעיון, אישה גם שמה מים, אז זה אותו הלכה, זה אותה בעיה. אותו הלכה. הכי חשוב לראות שהריבה, לפעמים יש עושים כאלה ריבה בבית, שהריבה מבושלת, כי אם הוא לא מבושלת, אז נכנסים לעוד שאלה, לעוד דיון, האם להגדיר את הריבה לך או יבש, לכן לשים לב לפרטים האלו. מה? כן, כל הדיון שזה מיעוט, ואז זה נידון כחלק היבש, זה מעשה הסברה של רב עובדיה, שזה מיעוט ואז זה נידון כחלק היבש, אבל אם זה מרובה, אז מה הועילו חכמים בתקנתם? נכון, אתה צודק. טוב, רבותיי, זה בעניין סופגניה בשבת. לגבי בישולי גויים בסופגניה, מצוי בקונדטוריות, בפרט בתקופת העומס, מביאים גויים. אחד אומר לי, מה, אבל זה לא, הוא לא ערבי, הוא רומני. מה זה משנה מה? גוי זה דווקא ערבי. כל מי שהוא לא בן ברית, בין שהוא בן ברית ובין שאינו בן ברית. מי שהוא לא בן ברית, מה זה משנה מה? הוא ערבי, רומני, מה זה משנה? אם הוא לא גוי, גוי. דין הגויים שווה לכולם. מכיוון שכך, מה הדין באופן כזה שהגוי מתגן את הסופגניה? היהודי מדליק את האש, המשגיח קשור מדליק את המתגנת, אבל בפועל הגוי מתגן. עוד דבר, מה הדין עם היהודי הניח את הסופגניה, אבל מי שהופך אותה לצידה השני זה הגוי. האם זה יש בזה בישולי גויים או לא? רבותיי, אתם יודעים שהדברים שלכם תמיד נעימים לי לאוזן, אבל היות והזמן קצר, בואו נאשים את השעון קצת, הזמן קצר, אז בואו תיתנו לי לסיים את המשפט בעניין הזה, כדי שאוכל לתת לכם תמונה מושלמת בעניין של הסופגניות. אז מכיוון שיש את השאלות האלה מדי פעם בפעם, ואנשים שואלים את זה, האם יש בזה בישולי גויים או לא? מרן הרב עובדיה דעתו שאין בכלל בישולי גויים בסופגניה, כי הוא אוחז שהסופגניה הזו היא בלילה עבה. בקיצור, יש עריכות דברים בעניין הזה, כך דעתו. הרבה פוסקים חלקו על זה, למה? מרן כותב בסימן שנחפתד, כותב שסופגניות פטורות מהפרשת חלה. למרות שהלכה למעשה מפרישים בלי ברכה, מפרישים בלי ברכה. אבל יש חובה להפריש, להפריש בלי ברכה. עכשיו למה כתוב שנשים, למה כתוב שסופגניות פטורות מהפרשת חלה? התשובה היא מכיוון שאם עכשיו הייתי מחשיב את זה כמאפה, אז מה זה צריך להיות? חייב הפרשת חלה. אם הוא פותר אותה מהפרשת חלה, סימן שזה לא נידון כמאפה אלא כבישול. אם זה נחשב כבישול כי זה מטוגן בשמן עמוק, אז תחשיב את זה כבישול לגויים. אם זה נידון כבישול, אז תדון בזה מצד בישול הגויים. כך מביא בשו"ת שמש ומגן הגאון הרב שלום משאש, זכר צדיק וקדוש לברכה, רבה של ירושלים. כך הוא מדייק מדברי מרן בשולחן ערוך. רב, אם זה מורשל במים, מה? כמו הבגלה. חלוט, חלוט במים. זה מורשל במים, כן. אחר כך שמים אותו בתנור, מה? זה משהו אחר כבר. פה זה לא נידון כבישול. שם אתה אופה אותו. הבייגל הוא אפוי. לא, ברגע ששמת אותו במים, כמו ששמת אותו בשמן, בעצם אפית אותו, אתה יכול לאכול? אם זה כמו שאתה אומר, וזה בושל במים, אז אין החינמי. אז זה נקרא מבושל. אין החינמי, זה נקרא מבושל. עכשיו, כיוון שטיגון, יש צד, למעשה טיגון זה כמו בישול, יש לזה עריכות דברים, אני לא אספיק כרגע להעריך בזה, אבל טיגון כמו בישול, טיגון בשמן עמוק, לכן הסופגניה הזאת, רבותיי, היא שנויה במחלוקת פוסקים לגבי הנושא של בישולי גויים, ואם יש בזה בישולי גויים, אז גם אם הגוי הפך, למרות שאת הנתינה הראשונית של הסופגניה נתן היהודי, אבל הצד השני עדיין לא נאפה, ואף על פי שיש ספרים שכתבו לא כך, ראיתי, יש ספרים שכותבים, שאם הגוי רק הפך,
זה בסדר, כי יהודי נתן. לעניות דעתי, זה לא נכון. ולכן חייב שהטיגון של הסופגניה מתחילתו ועד סופו, כולל הפיכת הסופגניה, יהיה אך ורק על ידי יהודי. כך גם מורנו הגאון הגדול, השם ישלח לו רפואה שלמה, הרב שלמה מחבוד שליטה, אין לה רפנה לו, אין לה רפנה לו, להתפלל לרפואתו. השם יתברך ישלח לו רפואה שלמה. עם ישראל זקוק לגדול הזה. אמר לי הרב מחבוד, שדיברתי איתו בעניין הזה, חד משמעית, אמר לי לגבי הפיכת הסופגניה, גם יש בזה בעיה של בישולי גויים, כי עדיין הצד השני לא אפוי, ולכן הטוב ביותר, הנכון ביותר, ללכת ולקנות, בפרט הספרדים, שנוהגים כדעת מרן בשולחן ערוך, בסימן קופיות ג' סעיף ז', מרן אומר לא מספיק הדלקת האש, אלא צריך גם הנחת התבשיל על האש, לכן ללכת רק למאפיות שהטיגון של הסופגניה נעשה על ידי ישראל. וכמובן, מה? יש לנו את ההנחת תבשיל. אבל ההנחה משני הצדדים. למה? הדלקה זה מפיק. לא, יש הרבה... איך? הדלקה. או, כבודו, איך קוראים לו? מה המשפחה? אנחנו עוברים בבית מלון כל הזמן. מה המשפחה של כבודו? גואטה. אה? בויה, תקשיב. גואטה זה פולני? לא. אם היו קוראים לך וייס, אז הייתי אומר לך, אתה צודק, הרמה כותב שמספיק הדלקת האש, כך נהגו אחינו האשכנזים. אבל הספרדים, אני גם חצי טריפולטאי, תדע לך. מה עושים בבתי מלון? או, אתה יודע מי שואל את השאלה שלך? תשים לב טוב, מרן הרב עובדיה בשו"ת דחוי דעת, חלק ו' סימן נ"ד, שו"ת יביע עומר חלק א' סימן י"א, ספר הליכות עולם חלק ז', דן בשאלה שלך, אומר הרב מה יעשו הספרדים באים לבתי מלון? התשובה היא, קודם כל לכתחילה תלך למקום שהבישולי גויים זה גם לדעת הספרדים. הרב עובדיה אומר אם ספרדי נתקע, הוא מדבר לפני עשרות שנים שכמעט לא היה מצוי בישולי גויים לדעת הבית יוסף, אדם נתקע והוא ספרדי, נוהג כדעת השולחן, אנחנו נתקע באיזה מקום, ולצערו הרב, המשגיח מדליק את האש, אבל הגוי מבשל, אז בדיעבד, בשעת הדחק, יכול לסמוך על פי ספק ספקה, על שיטת הרמה. אבל לא לכתחילה, לכתחילה ספרדי צריך להקפיד, כדעת מרן השולחן ערוך. מצאתי גם בשו"ת שם השלמה, אתה יודע מה זה שם השלמה? שם הראשי תיבות, שלמה משה עמר. הראשון לציון שליטה, בשו"ת שם השלמה, חלק ת', תזכור, חלק ת', יורה דעה, סימן ג', מביא הרב שמה מפורש לגבי היתר של הרמה לספרדים, הוא אומר זה רק בשעת הדחק, ואני יכול לומר לך שאני הקטן, הוזמנתי לפני שנה לבית מדרשו של מרן הרב עובדיה עליו השלום לדבר בענייני כשרות שם הלכה למעשה. הושיבו אותי בין החכמים, לא יודע מה מצאו בי, אני איש פשוט, אמרו לי תדבר, ישבתי לדבר, ענייני כשרות, ישבו שם תלמידי חכמים, ושאלתי לפני השיעור את בנו של מרן עליו השלום, אמרתי לו האם מור אביך הגדול, מה הוא סובר לגבי היתר הזה של בישולי גויים לספרדים שנוהגים כמנהג אשכנזים? אז הוא אמר לי, תדע לך, אבא סבר שזה רק שעת הדחק, זה רק דיעבד. עכשיו לי זה ברור, כי ככה כתוב בספרים של הרב. יש כאלה שרצו לומר בשם הרב שזה לכתחילה. לכאורה זה לא נכון. גם בשו"ת שם השלמה שהזכרתי לכם של הראשון לציון, אומר שהוא שאל את הרב כמה פעמים, והוא התיר את זה רק למצבים של שעת הדחק. אבל יש כאלה, לכתחילה עושים בדיעבד. שמעתם על זה פעם? לכתחילה תמיד נמצאים במצב של דיעבד. אז אני רוצה לומר לך שבארץ ישראל, תראה, רשימה כזאת, אני לא יודע אם נכתבה, אבל כבודו יכול לברר אצל רבנים העוסקים בכשרות, או אצל רבנים שאתה סומך עליהם, שיבררו לך איפה יש, יש, תדע לך שיש. א' כל, כן, אז אני אסביר לך, הרבנות, לרבנות יש שני מסלולים, יש את הכשרות הרגילה, הם נוקטים מעיקר הדין כדעת הרמה. יש היום, ככה אמרו לי, אני לא יודע אם זה נכנס לתוקף או לא נכנס לתוקף, אמרו לי שהראשון לציון שליטה, הרב יצחק יוסף, ביקש במועצת הרבנות הראשית, שיתנו אפשרות, זה לא מחייב, יתנו אפשרות גם לנושאי כשרות רגילה, שאם הם רוצים לעשות כדעת מרן, שיתנו להם את האפשרות הזאת.
עכשיו להגיד לך שמישהו יכול להתחייב לך על זה? אבל בבדצים הטובים, הגבוהים, בדרך כלל הם עושים כדעת השולחן ערוך. הגבוהים, יש לצערי בדצים אשכנזים שהם לא עושים כדעת השולחן ערוך, ויש גם בדצים ספרדים שלפעמים עושים ככה, לפעמים. לכן לכתחילה, תבוא אליי אחרי השיעור, אם תרצה אני אגיד לך באוזן. בדעת שנוהג כמנהג הטריפולטאים. הרב, בכלל אותו דבר גם על האש. אותו שאלה, אותו שאלה. מה? לא, כבודו עכשיו מצטט את מרן הרב עובדיה לא מדויק. אתה שואל. קודם כל תדע לך, השאלות שלך יקרות לי מאוד מאוד, תדע לך. עכשיו אני אענה לך. בשמחה גדולה ובהארת פנים. דעת מרן הרב עובדיה, שהסופגניה ודאי שיהודי צריך להדליק את האש, אתה מתגן, זה ברור. המשגיח כשרות חייב, בלי זה לא מתחיל שאלה. הדיון הוא שאם המשגיח כשרות הדליק את האש והיהודי, והגוי, סליחה, תיגן, לדעת מרן הרב עובדיה יש מקום להקל. אבל מרן הרב עובדיה, בקובץ בית הלל, כך הביא בנו, הרב משה יוסף בשמו, שהוא הורה, הוא הורה, הוא הורה, הוא הורה לכתחיל על הבדץ, הורה להם לא להקל בזה. מפה למדנו שמרן הרב עובדיה דעתו הייתה של הציבור צרכני המהדרין, אתה ודאי צורך מהדרין, רואים עליך יראת שמיים, צרכני המהדרין צריכים להחמיר בדבר הזה ולקחת סופגניה שהיא ללא חשש בשולי גויים, זה גם דעת הרב עובדיה, שתדע. כך הוא הורה בקובץ בית הלל על פי הוראת בנו. בסדר? טוב, רבותיי, אני חייב לסיים. לא יעזור. לא יעזור. לא יעזור. גם אם המכונה מכינה את זה. מה? גם אם המכונה מכינה. אם המכונה מכינה, אז מי שיפעיל את המכונה זה יהודי. יהודי, יהודי המשגיח כשרות יפעיל את המכונה. רבותיי, אני חייב לסיים, אני רק אסיים ממש בקצרה, מעין הפתיחה. אני אסיים מעין הפתיחה. אני רואה שאנחנו עושים החלפות. אני מסיים פה, מגיע ידידי הרב גלזר, אני נוסע מפה לבית מדרש יביע עומר, ואחריי הרב גלזר שמה. אני רואה, אנחנו עושים החלפות. טוב, אז על כל מקרה רבותיי, אני רק אסיים מעין הפתיחה, פתחתי בפטירה הכואבת היום של הגאון הצדיק הגדול, רבי אריה שכטר עליו השלום. זכותו תגן עלינו, אמן. רבותיי, תדעו לכם, הרב שכטר העיר את העולם, הוא מהראשונים של מהפכת התשובה בדורנו. הוא והרב ניסים יגן, זכר צדיק לברכה, ויבדל לחיים טובים, הגאון הרב יוספי, הם הראשונים, והגאון הגדול הרב ראובן אלבז, שיבדל לחיים טובים וארוכים, הם נושאי דגל התשובה בעם ישראל. יהי רצון שזכותו תגן עלינו, ותזכרו את מה שהרב שכטר אמר לו החזון איש, אמרתי בתחילת הדברים, ולא הגיעו כולם. בתחילת הדברים אמרנו, שבסוף ימיו של החזון איש, הרב שכטר היה מאוד קשור אליו, והוא בא להיכנס, לא היה אפשרות להיכנס, החזון איש כבר היה מבוגר, אז הוא הלך אליו לחלון, והחזון איש ראה אותו, העיניים של זה נפגשו עם העיניים של זה, ואמר לו החזון איש, מי אתה? אתה אריה? אומר לו כן, הוא היה צעיר, אומר לו תטפס, היה שם גדר חיה, אמר לו תטפס, סיפור אמיתי, הוא טיפס, ונפל, טיפס ונפל, זה היה גדר חיה, בסוף עלה. אמר לו החזון איש, תודה למה אמרתי לך לטפס, רציתי שתיקח מזה מוסר השכל לכל החיים שלך. בחיים תדע לך, מטפסים ונופלים, מטפסים ונופלים. הכי חשוב, לא להתייאש. הכי חשוב, לא להתייאש, רבותיי. אלא לקום מתוך הנפילה, כי נפלתי, קמתי. הרבה לא יודעים שהרב אריה שכטר היה 7 שנים חברותה, של ייבדל לחיים הרן שר התורה רב חיים קניאבסקי 7 שנים ואני שמעתי שרב חיים קניאבסקי אמר לו רב שכטר אתה ברוך השם למדת הרבה תורה מה עם קבלה כבר לפני שנים בעולם הבא תבוא ידברו איתך קבלה קבלה אז מי יודע גם כמה הוא הספיק גם בתחום הזה זכותו תעמוד לנו יהי רצון שלא יישמע עוד שוד ושבר בגבולנו ונזכה לתחיית המתים הקיצו וראינו שוכני עפר יהי רצון שנזכה כולנו לבשורות טובות, ישועות ונחמות, שבת שלום וכל טוב. רבי חנן